אפשר לקרוא לזה אלטרנטיבה תרבותית לעלייה אל קברי צדיקים. כיתה ט'2 בתיכון ליידי דייוויס מדלגת על שעתיים מתמטיקה ומגיעה אל בית הקברות ההיסטורי של תל אביב ברחוב טרומפלדור לפקוד קברי סופרים ומשוררים מראשית המאה ה-20. אם מצד אחד יש לנו ביאליק, אז בצד שני יש לנו את טשרניחובסקי. עוד מעט ילמדו לבגרות את בעיר ההרגה, בינתיים הם עומדים ליד קבר ביאליק, משווים לקברו של שאול טשרניחובסקי, שהיה חסר את כישורי היחצנות של המשורר הלאומי, ועל כן מצבתו צנועה בהרבה, ומיקומה מרכזי פחות. אחד המכובדים הראשונים שנקברו כאן בבית הקברות, היה אחד העם. אתם קוראים מאמרים שלו? כבר לא קוראים אחד העם כי זה לא לבגרות. ליד הקבר שלו יש אקשן, מצלמים סצנה של דני הוליווד, וההפקה נלחצת קצת כשתלמידי ט'2 מתקרבים. אבל רן דנקר לא על הסט, והתלמידים מסרבים להתעלף מהתרגשות. ספרות מול טלוויזיה, קשה להאמין, רגע היסטורי, הספרות מנצחת. והתלמידים ממשיכים בסיור. היוזמה משותפת לעיריית תל אביב ולהוצאת צומת ספרים. חשבנו שאם נוסעים כל כך רחוק עד הכינרת לראות את קברה של רחל, יש לנו פה בחצר האחורית שלנו מקום נפלא, שנמצאים פה שוררים וסופרים מפורסמים, ביאליק, טשרניחובסקי, דבורה ברון. הרי אנחנו לומדים על האנשים האלה בבית הספר, נבחנים עליהם, עובדים עליהם, מתעסקים בהם הרבה. ועכשיו כל המסרים שהם, כל השקפות עולם שלהם שהם מסבירים לנו בעצם דרך הסיפורים שלהם או השירים שלהם, אז מקבלים הרבה יותר משמעות חזקה כשאנחנו עומדים כאן מול הקבר שלהם. התלמידים הלכו ועוד מעט תגיע עוד כיתה. ליד קבר ארלוזורוב, סלח ממשיך לערבב את הבטון. העירייה משפצת עכשיו את המצבות המתפוררות לקראת חגיגות שנת המאה לעיר, וצריך להספיק עוד הרבה.